שלום רב, שמיר רמי בוכריק, אני מאמן עסקי ויועץ להקמת עסקים מהבית. הקמת עסקים מהבית אפשר גם דרך האינטרנט וגם לא. אנחנו כאן היום נתייחס להקמת עסקים דרך האינטרנט. אני גם יזם בתחום האינטרנט, ולאחרונה הקמתי אתר שנקרא אתר משתחררים. את האתר הזה הקמתי עם כמה שותפים. באתר הזה אנחנו מתייחסים בין השאר לאיך עושים כסף דרך האינטרנט, איך אני מייצר הכנסה דרך האינטרנט, ואיך אני מייצר הכנסה דרך האינטרנט. יש כמה דרכים. אחת הדרכים זה תוכניות שותפים. תוכניות שותפים, אם שמעתם את המילה affiliates באנגלית. בתוכניות שותפים אנחנו בעצם פונים לאתרים של רשתות שותפים, שדרכם אנחנו מפרסמים חברות. אנחנו מקבלים לינקים של החברות האלה, כל אחד מקבל לינק ייחודי לו לחברה מסוימת, והוא בעצם מפרסם את הלינק הזה. איך הוא מפרסם את הלינק הזה? דרך גוגל, דרך המייליסט שלו, דרך אתר משלו, או כל דרך יצירתית אחרת. במידה ומישהו ילחץ על הלינק הזה ויבצע עסקה, או תתרחש איזשהו תהליך עסקתי כזה או אחר, אנחנו נקבל עמלה. איך מרוויחים מזה כסף? אם העלויות הפרסום שלנו יהיו יותר נמוכות מהעמלה שנקבל, אנחנו נרוויח כסף. האם זה כל כך פשוט? לא כל כך. בשביל זה אנחנו מזמינים אתכם לקרוא אצלנו באתר, לראות וללמוד קצת איך עושים את זה. יש עוד דרכים לעשות כסף דרך האינטרנט. דרך נוספת זה דרך שוק ההון. שוק ההון, ויש בו גם את שוקי הבורסה השונים, גם שוקי סחורות, גם שוקי המטח. והיום עם הטכנולוגיה המשוכללת ועכבר ומחשב שעם חיבור לאינטרנט זה מערכת שלמה, אפשר לסחור בכל בורסות העולם. חברות בשוק ההון נותנות סדנאות, קורסים קצרים להכרת התחום הזה, ובעצם אם הולכים לקורס כזה בחינם אגב, אפשר ללמוד את זה ללא סיכון. לראות, ללמוד, לחוות ללא סיכון, ואז להחליט. אנחנו ממליצים למי שנכנס לתחום הזה להתחיל בזהירות, להתחיל עם חשבון דמו, לאחר מכן להשקיע קצת כסף ולהתקדם לאט לאט לאט. כמו מאמן עסקי, אני מציע לכם צעדים קטנים בהתחלה כדי ליצור חזון גדול בהמשך. אני מזמין אתכם לקרוא באתר שלנו עוד על הכנסות מהבית, יש עוד דרכים, וגם להרחיב בתחומים שדיברתי עליהם. האתר שלנו www.משתחררים.info. שיהיה לכם בהצלחה בכל מה שתעשו.